קתדרה הרב יעקב ברשות הרב לסרי. אנחנו נמצאים היום ביום מאוד מאוד מיוחד, כמו שנהוג לומר, זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. כמה מילים, דברי פתיחה, מה הייחודיות של היום שבו אנחנו נמצאים, יוטט וכף בכסלב. רבי יעקב הלוי, בעל מחבר הספר של שוט מהשמיים, היה יהודי קדוש לפני 850 שנה, שהיה לו הרבה שאלות, והיה מתענה וצם, מסגף את עצמו, ובלילה היו עונים לו תשובות. השאלות שלו היו מאוד מאוד מעניינות, ללכת למקווה, להניח רבנותם, היה לו כל מיני שאלות, שהוא רצה הכוונה מהשמיים, מה נכון לעשות. ובאחד התשובות שהוא מקבל בנוגע למקווה, אז הוא מסיים את התשובה שלו, שזה יום שלישי, יוטט בכסלב, וזהו יום בשורה לישראל. ככה הוא מסיים את המכתב שלו. כמה מאות שנים אחרי זה, 500 שנים אחרי, רבי דובר המגיד ממזריץ' אומר לתלמידו, ממשיך דרכו, בלתניה רבי שניאור זלמן מילדי, שיום יוטט בכסלב יהיה היום שלי ושלך. ובאמת הרב המגיד ממזריץ', ממלא מקומו של הבעל שם טוב הקדוש אור שבעת הימים, נפטר ביום הזה, ורבי שניאור זלמן מילדי יצא ממאסר לחירות. בעל התניא רבי שניאור זלמן מילדי, ביום שבו הוא יצא ממאסר לחירות, הוא אמר שאני הקדשתי את היום הזה שהוא יהיה יום כמו יום הכיפורים, שכל תפילה ובקשה שיבקשו היא תתמלא. זה הסיבה שאנחנו התכנסנו כאן היום, כי את הרב לסרי אפשר לשמוע תמיד, אבל הרצון שלנו היה זה להתכנס היום, שזהו יום מיוחד, יום סגולה, ולהעלות את משנתו של בעל התניא במילים ספורות. כי אנחנו, אחרי שהרב לסרי יסיים, ניתן עוד רעיון קטן מפרשת שבוע. אני רק רוצה לייחד דברים לבעל התניא, כי בעל התניא אמר שמי שישתתף בשמחה שלו, הוא יוציא אותו מהמיצר אל המרחב, מגיהנום לגן עדן, מהגשם אל הרוח. הוא הבטיח מלא הבטחות, וכדי להחיות את מה שהוא ביקש, אז משהו ממנו אני מספר. בעל התניא עבר על שנה והכניסו אותו לכלא, ובתקופה שלו בכלא התפעלו מאוד מאוד מהחוכמה שלו, ניסו אותו בכל מיני ניסיונות מדעיים, הכניסו אותו לחדר חשוך מאוד, והעירו אותו באמצע הלילה ואמרו לו שעכשיו בוקר שיקום, והשכיבו אותו לישון בבוקר, וניסו לטשטש לו את הזמנים. ואז ברגע מסוים שאל אותו השר, תגיד לי מה השעה? אז הוא אמר לו, עכשיו 2:00 PM, 5:47, 39:07. ואז הוא הסתכל עליו ואמר לו, איך אתה יודע? על פניו מבחינתו כרגע זה היה אמור להיות אמצע הלילה. ואז בעל התניא אמר לו שבעולם מאירים צירופים של שם י' כו' ק' ושל שם אלוקים, ולפי הצירופים האלה הוא אמר, מי שמכיר בהם יודע לכוון את השעות. והוא אומר לו, אני יודע לפי זה להגיד מה השעה. עכשיו, כיוון שהוא התפעל ממנו מאוד, הוא סיפר על זה לצר הרוסי, הצר הרוסי הגיע לבקר את בעל התניא בכלא, והוא התחפש לאדם לא מוכר, בעל התניא נעמד לכבודו ובירך שחלק מחוכמתו למלך בשר ודם. הצר שאל אותו, מאיפה אתה יודע שזה אני הרי מחופש. אז הוא אמר לו שכשאדם הולך מגיעה איתו אילה, וכשאתה נכנסת ראיתי שנכנסה איתך אילה לא של אדם רגיל אלא של מלך. והוא מאוד התפעל ממנו. עד היום במקום שבו היה בעל התניא בכלא יש שם פסל של שעבה בדמות של בעל התניא ובדמות של הצר, כי רוסיה הפכה את זה למוזיאון מביקור היסטורי שישב אדם בכלא והוא העסיק את כל המדינה. אחד הסצנות המסופרות עליו בתוך הכלא הייתה דבר מעניין. יום אחד השר של הכלא נמצא בחדר שלו, ולפתע הוא שומע צרחות. עכשיו הוא זיהה שזה לא של החבר'ה שלו, ועניין אותו מי צועק.
ואז הוא עלה למעלה, והוא ראה שרבי שניאור זלמן מלאדי תופסים אותו שלושה ארבעה סוערים, כשאחד מהם מושך לו בזקן, השני מושך לו בפאות, השלישי חובק אותו מאחורה, הרביעי דוחף לו לתוך הפה חתיכת בשר. ואדמו"ר הזקן, הבעל התניא, חושק את השיניים ומסרב לאכול. ואז הוא התחלחל מהמראה והוא אמר להם, תרפו ממנו, מה קורה כאן? ואז הם אמרו לו, תשמע, יהודי הזה שובט רעב. הוא כנראה יודע שהוא אשם, הוא כנראה יודע שהוא בסופו של דבר יקבל גזר דין מוות, אז הוא החליט למות ברעב. אז הוא אמר להם, זה לא האדם שאתם מדברים עליו, האדם הזה מעריך את קדושת החיים. אין מצב שהוא שובט רעב. ואז הוא אמר לבעל התניא, אתה יכול לספר לי מה הסיפור? ובעל התניא אמר לו, הם מאכילים אותי דברים שאני לא רוצה לאכול, ואני לא אוכל אותם. סיפור המעניין שהוא שאל את בעל התניא, ואם אני אדאג לך לאכול כשר, אתה תסמוך עליי? ובעל התניא אמר לו, כן. ובאמת, הוא שאל אותו איפה אני אוכל להשיג לך, הוא שלח אותו למקום מסוים, בעל התניא מראש הכין אדם שיחכה שם כדי שיפגשו אותו, הוא הביא אוכל, הסיפור הוא ארוך, אתם יכולים לקרוא את הסיפור שנקרא מגילת י"ט כסלו. אבל השאלה הגדולה היא, הרי פיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה. למה בעל התניא מתעקש לא לאכול? אתה במצב של פיקוח נפש. כולנו יודעים בצבא, אחד הדברים שמלמדים אותנו בסיטואציות קשות, כולנו נמצאים במדבר, אין מה לאכול, אנחנו מוציאים מצמחים מים, מחלזונות משלשולים מוציאים נוזלים, וזה מה שאוכלים, פיקוח נפש. אישה שהעריכה ולא עלינו צריכה להפיל, מגיע לה לאכול, יום הכיפורים, בשר, כשר, לא כשר. קדושת החיים זה אבן יסוד בעם היהודי. למה בעל התניא העדיף למות ולא לגעת בזה? והתשובה היא, בעל התניא הניח אבן יסוד, שעל זה קמה משנת החסידות. שאתה בשום צורה שהיא לא מוכן להיפרד מבורא העולם לרגע אחד. וכשאדם אוכל מאכל, אם המאכל הוא לא כשר, ככה מסביר בעל התניא בספרו ספר התניא בפרק ז', זה נהפך להיות דם ובשר מבשרך. זה הסיבה שאחרי 120 שנה אנשים מקבלים את חיבוד הקבר, שכתוב שקשר אמה למת כמחת בבשר החי, כדי לנקות את אותם שירי מזון. בעל התניא אמר, אני לא רוצה להיגאל בזה. אני לא אוכל. האבות האימהות מסמלים דמות מופת לאנשים שהיו קשורים ולא התנתקו לרגע אחד. לרגע אחד, הרי אחת השאלות המפורסמות זה למה גדולי עולם מתו בכאלה צורות מוזרות. דוד המלך, הגמרא מספרת שהוא מת כשהוא טיפס על מדרגה, ירד מדרגה, טיפס על סולם, רצה לראות למה בחוץ יש רעש, ובאותו רגע מלאך המוות הפיל אותו ונשברה לו המפרקת. למה מגיע לדוד מלך ישראל למות בכזו צורה? שרה אמנו נפטרה בצורה מזוויעה. לשתי הדעות, בין אם היא מתה מבשורת ההפתעה שהוא בסוף לא שחט אותו, לבין אם היא מתה מהבשורה שהוא עומד עם סכין, מה שהמדרש מביא שאחימן שישי ותלמי, בני ענקים שהיו גבוהים ואמרו לה, אנחנו רואים אבא קושר ילד למזבח, ואז היא קיבלה שבץ ומתה, למה מגיע לה למות בכזו צורה? רב נחמן, רב חסדא, גדולי התנאים והאמוראים, מיתות נורא משונות. ורבותינו מסבירים דבר פלא, שהסיבה שהם מתו בצורה הזו, כי הם היו אנשים שהם דבוקים בבורא. מלאך המוות לא יכל לפגוע בהם. הדרך היחידה שהוא יכל להמית אותם זה בצורה של הפתעה. בעל התניא עשה שיטה איך ניתן להיות כל הזמן דבוק בבורא. בכל תנועה, בכל דבר שאתה עושה, להישאר דבוק בבורא. השאלות שאני אשאל אחרי שהרב לסרי בעזרת השם יסיים יהיה, אם באמת זאת משנתו של בעל התניא, אז מה קורה בפרשת השבוע? איך יכול להיות שהשבטים שהיו צדיקים קדושים וטהורים שמו את יוסף בתוך בור וזרקו עליו אבנים? והוא התחיל לבכות וצעק בשמות שלהם והם התרחקו והתיישבו לאכול. איך הם עושים דבר כזה? הם אנשים צדיקים. אם בעל התניא מעמיד יסוד שצדיק לא נפרד מהבורא, אז איך הם עושים דבר כזה? ואיך ליוסף קוראים יוסף הצדיק אם הוא אומר לשון הרע ורכילות לאבא שלו? למה הוא לא מדבר איתם? השאלות הן גדולות בפרשת השבוע, ואנחנו ניתן אחרי שהרב לסרי יסיים רעיון קטן בפרשת השבוע. אני רק עשיתי חימום, כי הרב לסרי זה האישו היום, אז בואו נקבל בברכה את הרב לסרי, שיחזק אותנו לכבוד היום הגדול והקדוש. הרב לסרי, בבקשה. אני רוצה לפי מה ששמעתי.